שלום לכולם, יש כאן סכין חינם, אשכרה חינם מהחנות, בוא אם אתם בטלפון זה יראה לכם פרי ואז אתם פשוט קונים וזהו, ודרך כרטיס אשראי וזה הסכין שבא איתו גם, אם אתם שמים אותו יש לכם את הריקוד הזה ונראה איך הוא במתחום. אז היינו במשחק אחרי סיכום חדשים. אני משלב לבנות כאלה. ביי.